פורים. היום בעזרת השם נלמד ביחד קצת את המגילה. חג פורים הוא חג מאוד מיוחד, וחז"ל אמרו שגם אם המועדים לעתיד יהיו מבטלים, חג הפורים לא יתבטל. בזוהר כתוב יום כיפורים הוא כפורים. בכל הספרים הקדושים מדברים על ההערה המיוחדת שיש ביום הגדול הזה. כל הספרים כולם, אם זה ליקוטי הלכות של רבי נתן מברסלב, אם זה מכתב מאליהו של הרב דסלר, וראיתי את זה אפילו בתורה תמימה על מגילת אסתר. כל החגים שלנו, פסח, סוכות, הכל היה על ניסים גלויים. היה 10 מכות במצרים, קריעת ים סוף, ענני כבוד שליוו אותנו. בפורים הנס היה מלובש בתוך הטבע. וזו ההערה הגדולה של חג הפורים, שההערה הזאת באה להעיר לנו שבתוך הטבע, לא דברים שהם יוצאים מגדר הטבע, בתוך הטבע, בתוך מה שנראה לנו כל כך טבעי בחיים שלנו, הקדוש ברוך הוא משגיח עלינו באהבתו, בהשגחה פרטי פרטית. אז אולי בעזרת השם יתברך, נתחיל קצת את המגילה, ויעזור השם יתברך שנצליח לראות שם את יד השגחתו הגדולה והנפלאה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש. 70 ו-20 ומאה מדינה. למה 127 מדינות מלך אחשוורוש? הכל היה מוכן בעצם בשביל אסתר, שהיא צאצאית של שרה אימנו, ששרה אימנו חיה 127 שנה. אז הקדוש ברוך הוא נתן לו כזה עושר גדול, בדיוק 127, יכול להיות פחות, יכול להיות יותר, כן? למה לרמז את השכר שמגיע אפילו רק כנגד השנים שחיה שרה אימנו, והכל בשביל אסתר. בימים כמובן שחז"ל לימדו אותנו, האמת שיש בזה מחלוקת, אם הוא היה מזרע המלוכה, היה בנו של דריווש, והוא היה מזרע המלוכה, ויש אומרים שהוא היה מנקי עורבת הסוסים של בלשצר, שהוא היה אבא של ושתי, והוא לקח את המלוכה על ידי תשלומי כספים. בכל אופן, זה מה שרשי אומר, ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך, רשי אומר שמלך מעצמו, כמו הדעה הזאת, היה מנקי עורבת הסוסים של בלשצר, מלך מעצמו ולא היה מזרע המלוכה. בימים ההם כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו. אחרי 3 שנים שהוא מלך, שכבר זה, 3 שנים זה חזקה למלוכה שלו. יש אומרים פה גם בתרגום שיש מדינות שמרדו בו והוא כבש אותם. זו הייתה הסיבה, או זו הסיבה שהוא עשה משתה גדול, 180 יום משתה בהראות את עושרו ותפארתו וכו'. ותכף נראה שהוא עשה גם חשבון, הוא חשבן בדיוק 70 שנה לגלות בבל, שנבוכדנצר הגלה את עם ישראל לבבל, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח שאחרי 70 שנה הוא יגאל אותנו. והוא חשבן שעברו 70 שנה ולא גאל אותנו, כלי בית המקדש היו נמצאים אצלו, עדיין בשבי. אז הוא החליט שהוא מוציא את הכיסא של שלמה המלך, ואנחנו נקרא את זה בפנים, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים, 80 ומעט יום, ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך זה. אחרי שהוא עשה 180 יום לכל ה-127 מדינות, אז ראיתי שמישהו כתב, אחד החכמים כתב, שכדי לפצות את שושן הבירה, כל הדוחס שהיה, כל הבלגן, עשה להם 7 ימים מיוחדים אחרי הכל. חור, כרפס ותחלת, אחוז זכב לבוץ, והרגמן, הגלילי כסף ועמודי 6 מיטות זהב, החסף על רצפת בת ושש ודר וסוחר, את כל זה תארים לאושר, זהב, כסף, מיטות, סדינים כאלה מיוחדים. האות חטא, האות חטא במילה חור, היא חטא רבתי, חטא גדולה. וזה מפני שהוא לבש 8, חטא זה 8 בגימטריה, הוא לבש 8 בגדים של כהן גדול, שגם כן היו אצלו בשבי. ממש לבש בגדי כהן גדול, ככה להראות שזהו. עם ישראל חס ושלום עבודים, וישב על כיסאו של שלמה המלך, והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, ויין מלכות רב כיד המלך. דורשים על זה חז"ל, מה זה וכלים מכלים שונים?
אם בא להגיד שהכלים משונים אחד מהשני, צריך להגיד משונים. אלא שונים, הכוונה, אתה שונה בטעות שטעה, טעו קודמך, שגם בעל שצר חישב את ה-70 שנה וטעה, וגם הוציא את כלי בית המקדש להשתמש בהם לחולין, ונענש על זה. אתה שוב שונה וטועה, וזה כלים שונים, שאתה שונה בטעות הזאת. ויין מלכות רב כיד המלך, והשתייה חדת אין אונס, כי כן יסד המלך על כל רב ביתו, לעשות כרצון איש ואיש. הגמרא דורשת שמרדכי היה שר אחד השרים שם באותו מקום, וגם המן, ובאמת מרדכי דאג שיהיה אוכל כשר. אז הטענה לא הייתה שהאוכל לא היה כשר, או היין היה יין נסך, מרדכי דאג לזה. הטענה הייתה שאתם נהניתם מסעודתו של אותו רשע שמשתמש בכלי בית המקדש לחולין. אם כי יש גם דעות, זה על פי מאמר חז"ל במסכת מגילה, יש דעות שהם באמת נהנו גם מדברים, אם נסביר אחרת, שלא מרדכי היה שם, אז נהנו מסעודה שאינה כשרה. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. וזה גם כן שאלה, למה היא עשתה משתה נפרד? מה זה, הם שמרו על הפרדה, הם שמרו על צניעות? יש באמת מי שמפרש שבגלל שזה היה מעורב ביין, אז גם הגויים מבינים שכשיש יין לא מערבים נשים וגברים ביחד. אבל יש מי שכתב שהיה בינינה, כמובן, זו עוד השגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא, שהתעורר ויכוח בינה לבין בעלה. מי הוא עיקר זרע המלוכה? הרי היא באה ביתו של בלשצר, שהיה מלך. ואם נאמר, כמו שאמרנו מקודם, שהוא, שכך רשי מביא, שהוא באמת לא היה מזרע המלוכה, הוא קנה את המלוכה בכספים, היה ביניהם ויכוח. תכף נראה את זה ממש בפסוקים, איך זה מדויק. ביום השביעי, אומרים חז"ל, זה היום השבת. כתוב לב המלך ביין, אמר לי מהומן בזתך אבונה בכתב האבקתה, זתר וחרקץ, 17 ניסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש, להביא את ושתי המלכה, לא את המלכה ושתי, את ושתי המלכה. היא תפלה. כשהיא ענתה לו, ותמען המלכה ושתי. כך מדייק אותו חכם. אני המלכה. וגם הוויכוח הזה שגרם שהיא לא תבוא, וגם תכף נראה שהצרת שהצמח לה הקדוש ברוך הוא בפנים, הכל היה כהתחלה לרקום את העלילה הזאת שהקדוש ברוך הוא מסבב את הסיבות שהיא לא תבוא, היא תוצא להורג וכו' וכו'. יש פה עוד דבר מאוד נפלא. כל פעם שכתוב במגילה המלך, סליחה, זה עוד סוד גדול, כי במגילה לא כתוב שמו של הקדוש ברוך הוא פעם אחת, וזה בדווקא. חז"ל אמרו כל השירים קודש ושיר השירים קודש קודשים, גם שם לא מוזכר שמו של הקדוש ברוך הוא אפילו פעם אחת. וזה סוד גדול, שמעין מה שהתחלנו להגיד, שאנחנו רוצים בעצם לגלות בפורים כזאת הערה, שהקדוש ברוך הוא, בלי שידוד הטבע, בתוך החיים הפרטיים שלנו, הכל זה ניסים, הכל זה השגחה, וזה החיזוק הכי גדול באמונה שאנחנו יכולים הכל, זה שאתה נושם, זה השגחה. זה שבדיוק פגשת את פלוני, או לא פגשת, או קרה כך, או כך, כל החיים שלך זה השגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא מנהל את החיים שלך. אז כאן, דרשו חז"ל ביום השביעי, שזה יום השבת, כטוב לב המלך ביין, המלך זה הקדוש ברוך הוא. ליבו היה טוב ביין, איזה יין? יין הנסכים שהזכירו לו מלאכי השרת. ריבונו של עולם, אתה זוכר את היין נסך שהקריבו לך בבית המקדש, וככה הגמרא דורשת את שבעת השמות פה. רגע. כן. קרשנה, שטר, אדמתה, תרשיש. קרשנה זה נוטריקון של קרים שמנים, שזה כבשים שמנים. שבעצם הקדוש ברוך הוא נזכר, הזכירו לו, המלאכים הזכירו לו את השמחה שהייתה לו שבית המקדש היה קיים. ואז הקדוש ברוך הוא מתעורר לסבב סיבות. כן, אז גם בפשטות זה החשברוש עצמו, המלך החשברוש, אבל גם זה מרמז על מלכו של עולם. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, אמר לי מהומן בזתך רבונה בכתב ובקתה סרטה ורקקה שיבת את הסריסים המשרתים את פני המלך החשברוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, רק בכתר מלכות, כך דרשו חז"ל, כי הייתה משמשת בבנות ישראל ערומות ביום השבת לעשות לפני המלאכה, והקדוש ברוך הוא יניש אותה מידה כנגד מידה, שזה אחד המידות הנפלאות שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו כדי שנדע להבין את הרמזים שהוא מדבר איתנו,
לתקן את מעשינו. מידה כנגד מידה, את העבדת אותם ארומות בשבת, בשבת אחשוורוש קורא לה לבוא ארומה לפני כולם. להביא את ושתי המלכה לפני המלך בחתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראי. ותמען המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד השריסים, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. אומר רש"י הקדוש, חז"ל בשם חז"ל הקדושים, שהיא מעצמה באמת הייתה רוצה לבוא, היא הייתה פרוצה מאוד. אבל צמחה לצרת, צמחה לקרן, זנב, בלשון חז"ל, צמחה לצרת בפניה שהיא לא יכלה לבוא ולהתבזות. זה מה שמנע ממנה. כמובן, הכל מושגח בהשגחה פרטית, כדי שהיא לא תגיע, וזה מה שיקרה עכשיו. ואומר המלך לחכמים, יודעי העיתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. יודעי העיתים אומרים חז"ל שזה היו חכמי ישראל שגם היו נמצאים בסעודה. הוא רצה לשאול אותם מה לעשות, להתייעץ איתם, והם ידעו שאם נגיד לו להרוג אותה, אז כשהוא יתפקח מהיין יגיד לנו מה עשיתם. ואם נגיד לו לא להרוג אותה, אז אנחנו מבזים אותו, לא מספיק דואגים לכבודו. אמרו לו, מאז שגלינו, אין דעתנו מיושבת עלינו, תשאל חכמים אחרים. ואז הוא שואל, והקרוב אליו, קרשנה, שטר, אדמתה, תרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן, שבעת שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות. כדעת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך, אחשוורוש ביד הצריסים. ויומר ממוכן, ממוכן דרשו חז"ל זה המן שהיה מוכן, המגילה קוראת לו ממוכן להגיד לך שמראש כבר הוא מוכן לפורענות. שוב להגיד לנו, תדע לך, יש מנהל לכל הסיפור הזה, יש במאי לכל ההצגה הזאת. ואני חייב לעשות סוגריים חשובים פה. כשאני אומר במאי להצגה, זה לא אומר שהכל מתוכנן מראש, כמו שאנשים חושבים. יש דברים שהקדוש ברוך הוא תכנן לכל אחד מראש. אבל חס וחלילה להבין שיש איזה מסלול מותווה מראש, וכאילו אני רק עובר במסלול הזה פשוט, כאילו השם תכנן לי ככה או ככה. חלילה. מי שקובע את המסלול בעיקר זה גם אתה. כמובן, כמו שהשם ברא אותך, עם התכונות שלך, עם הטבעים שלך והדחפים שלך וכו', השליחות שלך בעולם לגלות את מלכותו יתברך כמו שברא אותך. אבל הבחירה שלך היא שכביכול גורמת לקדוש ברוך הוא לנהל את כל הסיבות סביבך. אתה הוא זה שקובע. ולא לא, קבעו לי, יש במאי להצגה, פה אני נופל, פה אני קם, חלילה, פה אני עובר עבירה, חס ושלום. יש במאי, אבל אתה השחקן הראשי, ואתה קובע גם איך תתנהל ההצגה. יש דברים שקבועים מראש. יש מסלול שהקדוש ברוך הוא קבע, אבל הוא ניתן לשינוי כל זמן בהתאם להתנהגות שלך. זו סוגיה אחרת בעניין מזל והשכחה, זה אולי בבוא הזמן, אם ירצה השם, נזכה לדבר על זה. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו אבטה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. זה לא רק עליך, אם אתה תקל בעונשה, עכשיו כי יצא דבר המלכה על כל הנשים, להבזות בעליהן בעיניהם. ואומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפנה ולא באה. והיום בזה תאמר נסרות פרס ומדי אשר שמעו דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדי ביזיון וקצף. ולכן אני מציע למלך, אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו, ויכתב בדתי פרס ומדי, ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ינתן, ייתן המלך לראותה הטובה ממנה. רש"י אומר שהוא התכוון להרוג אותה. ולא יעבור חוק זה מביניהם, שיהיה זה חוק ודת לכל הבוזת בעלה. ומה זה דבר מלכות? ממילים דבר מלכות. דבר מלכות, גזרת מלכות של נקמה, שציווה להורגה. אז הוא ייעץ למלך, הוא לא אמר לו, תהרוג אותה, כי אחרי זה, אם הוא יתחרט, הוא יסבול מזה. אז הוא אמר לו, אני מציע, אם טוב בעיניי, אם אתה חושב שזה נכון לעשות, ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא, וכל האנשים יתנו יקר לבעליהם למגדול ועד קטן. והייתה הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן, וישלח שרים אל כל מדינות המלך עם מדינה ומדינה ככתבה ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו מדבר כלשון עמו. ועל זה אמרו חכמים, האגרות הראשונות שהוא שלח, הם גם היו בהשגחה פרטית. הכל בהשגחה פרטית. הם גם היו, למה? כי מי הטיפש הזה שלח איגרת שהבעל יהיה השולט בבית? זה רבי אינקו בחומה שהיה עד עכשיו. אז מה האיגרות האלה? אלא כשם שהן מפוקפקות, גם האיגרות שתשלחנה אחר כך, הן גם מפוקפקות. זה יערער להם את האמון באיגרות. אחר הדברים האלה, כשוך המלך, חמת המלך, אחשוורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה, ויאמרו נערי המלך, זכר רש"י אומר, מה הוא זכר? את יופיה.
זה היה הקשר המיוחד שלהם, הקשר העמוק והפנימי, זכר את היופי שלה, והצטער מאוד. ואמון האמן, נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, יפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה לשושן הבירה אל בית הנשים, אל יד הגה, סריס המלך שומר הנשים ונתון תמו כן. בוא נמצא לך אישה חדשה, נחפש בכל המאה ה-27 מדינות, והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי, והיטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. עכשיו אנחנו עושים עצירה, כל הקהל קוראים ביחד, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שבי בן קיש איש ימיני, שזה בעצם דגש. בוא תראה איך הקדוש ברוך הוא תוך כדי רוקם כבר עוד דברים, מסבב סיבות, מחבר דברים, כדי שתבוא הישועה בצורה כזאת נפלאה ומיוחדת בהשגחתו האינסופית של השם יתברך. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר, חז"ל דורשים את כל השמות האלה, כמובן זה גם שמות אמיתיים, אבל הם דורשים את זה, יאיר שאיר את עיניהם של ישראל, שמי שהקיש על דקלי רחמים וכו'. הוא היה גם מיהודה וגם משבט בנימין. אכן איש ימיני וגם יהודי. דרך אגב, חז"ל דורשים איש יהודי וכי רק הוא היה יהודי. נכון שבפשטות כל הגולה שהוגלתה נקראתה יהודים על שם שבט יהודה. אבל חז"ל דורשים כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. יהודי מלשון ייחודי, ההי והחת מתחלפות. זה אותיות גרוניות. אז הן מתחלפות, אפשר לקרוא את זה ייחודי, שהוא מייחד את הקדוש ברוך הוא, רואה את הקדוש ברוך הוא בכל פעולה בחיים. זה יהודי. אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יוחניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל, והיא אומנת הדסה, אומן זה מגדל. מגדלת הדסה יסתר בדודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפה תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואמא לקחה מרדכי לו, לבת, אומרים חז"ל, לבת, הכוונה לבית. נשא אותה לאישה, גידל אותה ונשא אותה לאישה, היא הייתה בת של אח של אבא שלו, בת של אביחי. והיא בישמע דבר המלך ודתו, ויקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגי, ותלקח אסתר אל בית המלך ליד הגי שומר אנשים. הוא ניסה להחביא אותה, כמובן שלא יראו אותה, והכל יש... לא, הוא ניסה להחביא אותה, והיא נלקחה בעל כורחו. ודאי שהיה לו צער גדול מזה, אבל הייתה לו אמונה. גם כשיש צער, יש אמונה. הקדוש ברוך הוא סיבב הקדוש ברוך הוא עשה את זה. יכול להיות שזה עונש, אני צריך ללמוד ולעשות תשובה. יכול להיות, הכל יכול להיות. יכול להיות שזה ל... רק היא הייתה באמת צדיקה, אנחנו נראה אחר כך, היא באמת הייתה צדיקה, וגם מרדכי היה צדיק כזה גדול, שהוא הסיק, אחר כך הוא הסיק, של מה זה קרה שכזאת צדיקה תלקח לבית כזה ערל מטונף, אלא ודאי שמן השמיים היא לאיזשהו הכנה, לאיזשהו ישועה. ותיטב הנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת שבע הנערות הראות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. כמו שיוסף היה מוצא חן בכל מקום שהוא היה, גם בעיני פוטיפר וגם בכלא שם, כי חן השם משוך עליו. כי מי שיש לו אמונה חזקה, ומי שהוא צדיק ועובד את השם, משוך עליו חסד, משוך עליו, אז איפה שהוא לא הולך, אוהבים אותו, רוצים אותו. אז גם פה היא מצא חן בעיניו, הוא ראה את הטוב שלה, הוא ראה את ה... חוץ מזה שהייתה יפה תואר מאוד. אז הוא דאג לה יותר מכל הנערות האחרות, וגם היא אמרה שהיא צמחונית, כדי שלא תצטרך לאכול בשר ודברים אסורים, היה נותן לה לאכול זרעונים. לא הגידה אסתר את המוות מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. מרדכי ציווה עליה לא להגיד, כי יש כמה סיבות, אם היא תגיד את זה, אז ידעו שהיא מזרע מלוכה. היא הייתה, מרדכי היה מזרע של שאול, וגם היא הייתה בת של אח של אבא שלו, מזרע של בנימין, שאול היה מלך. ידעו את זה, אז עוד יותר הוא יתפוס אותה חזק. מלוכה היא מלוכה. בוא נפוס את הסיבה הזאת, זו סיבה עיקרית. אז שלא תגיד את המה ומולדתה, שזה בעצמו אומץ לא להגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה, ויגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש. 12 חודש הייתה צריכה לעבור תהליכי ייפוי, שמן ומרוקים וכו'. כי כן ימלאו ימי מרוקיהם 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר ינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך, בערב היא באה ובבוקר היא שווה, את בית הנשים שני, אל יד שעשגז, סריס המלך שומע פילגשים, לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך, ונקראה בשם. אחרי ש-12 חודש, ומי שנקראה לבוא אל המלך, המלך כמובן היה משמש איתה באותו לילה. אם היה רוצה, לא היה רוצה בה, יום למחרת שולח אותה אל שעשגז, שם היו יושבות הפילגשים, עכשיו הם רק פילגשים, אסור להם להתחתן, אחרי שהמלך ישתמש בהם, לא ישתמש בהם אדם אחר לעולם, אסור להם להתחתן, אסור להם שום דבר.
ובהגיע תור אסתר בת אביחי אל דוד מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר כי אם את אשר יאמר הגה איסריס המלך שומר אנשים ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואה. לא ביקשה, הם יש כאלה שמבקשים לבוא עם כלי זמר, מבקשים לבוא עם כל מיני, היא צנועה, לא ביקשה שום דבר. ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש של בית מלכותו בחודש העשירי, הוא חודש טבת, חודש קר, אומר רש"י גם זה בהשגחה, למה השם דווקא עכשיו קרא לה, חודש שהגופות בלילה נמצאים, מתחמים עם אחד עם השני, אז זה עוד יותר מרבה את האהבה שהיא תמצא חן בעיניו. ושנת שבע למלכותו. ויהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, ויתן מסעת כיד המלך. עשה מניחות, הנחה לכל המדינות, כי לא עשה להגיד את מולדתה. אולי מישהו ככה יחייב אותה כן להגיד, הוא רצה לדעת מאיזה עמי. ויקבץ בתולות שנית מרדכי יושב בשער המלך. למה נקבצו בתולות שנית? די, כבר בחרת בה. אז זה דורשים חז"ל, שאחשוורוש הכיר את חוכמתו של מרדכי. הוא היה מתייעץ איתו, הוא לא יודע שאסתר קשורה אליו, אבל הוא היה מתייעץ איתו, מה אני יכול לעשות לה כדי שהיא תגלה את מולדתה? אני רוצה לדעת מאיזה עמי. אז הוא אמר לו, תדע לך, אין אישה מתקנה אלא בירי חברתה. תיקח עוד נשים, זה יגום לה, היא תגלה לך בסוף. תפציר בלגלות, היא תגלה, כדי שלא תפסיד את המלוכה. ולכן זה מה שהוא עשה. אבל אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי ואת מרדכי ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו. אומרים חז"ל שכיוון שהיא נבעלה לאותו אראל באונס, לא ברצונה, באונס, היא לא נאסרה על מרדכי. הייתה יוצאת מחיקו, טובלת, כמובן כדת וכדין, שומרת נידה, כדת וכדין, טובלת, והולכת לחיקו של מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך, קצף בקטן ותרש שוב, הקדוש ברוך הוא ממשיך לרקום את העלילה לגאולה, ועוד לא התחילה הצרה. זה הפלא, תכף הוא קרא את זה עוד כמה פסוקים. קצף בקטן ותרש, שני סריסי המלך משומרי אסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. מרדכי, אחשוורוש מינה אותו לתפקיד מסוים, והדיח אותה מתפקידה, מאוד כעסו. ולכן רצו לשים סם המוות בשתייה של המלך. ויוודע הדבר למרדכי, הם דיברו בלשון תרסי, לא אמורים לדעת, זה לא לשון פרסי. מרדכי שהיה מיושבי הסנהדרין, יושבי לשכת הגזית, היה צריך לדעת את כל הלשונות של כל העמים, 70 לשון, אז הוא הבין מה הם אומרים, הם לא ידעו שהוא הבין. ויוודע הדבר למרדכי, ויגיד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. מרדכי יגיד לאסתר, ואסתר אמרה למלך שרוצים להרוג אותו. ויבוקש הדבר, וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים, לפני המלך, שזה הכנה, שאותו לילה שתידד שנתו של המלך, של המלך אחשוורוש, אני באתי להגיד שזה גם מלך מלכי המלכים, כן? אני חושב מה להגיד, לא להתרחב יותר מדי, כי הזמן הוא מוגבל, אבל כשתידד שנת המלך, אחשוורוש, בפשטות, ואז הביאו לה בספר הזיכרונות, הוא יראה שלא נעשה גדולה למרדכי שהציל את החיים שלו. הכל מתוכנן. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדתה הגגי וינשאהו וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו. אומר רש"י בשם הגמרא, אומרת את זה במסכת מגילה ברבה, אומר ככה, שנבראת רפואה זו להיות שועלת לישראל, שהקדוש ברוך הוא בורא רפואה למכתן של ישראל קודם שיביא המכה עליהם. הקדוש ברוך הוא קודם כל בורא רפואה ועכשיו מביא את המכה. זה חיזוק עצום, עצום. לכל צרה שיש לכל אדם בעולם. תדע לך, לפני שבאה לך הצרה, כבר יש לך ישועה, כבר יש לך רפואה. והנה, זה החיזוק למה שאמרתי מקודם, זה תלוי בך. זה תלוי בך איך אתה תקבל את הדברים, אם תתחזק בתשובה, אם תחפש למה הקדוש ברוך הוא שלח לך את הצרה הזאת. יכול להיות שזה גם כפרת עוונות, תתפלל לישועה, התפילה, היא תהיה כלי להחליף את הכפרת עוונות. תעורר רחמים, תרבה בצדקה, אבל הידיעה הזאת שהמכה, הקדוש ברוך הוא כשהוא נותן מכה, כשהוא מעניש, זה לא תכלית, זה לא הוצאת זעם, זה לא בן אדם. הקדוש ברוך הוא אין לו אינטרסים, פגעת בי, בוא תקבל, אני אחכה לך בסיבוב, חס ושלום. הקדוש ברוך הוא שלמות הטוב. הרב דסלר כותב בחלק א' במכתב מאליהו, שהעונש של הקדוש ברוך הוא תיקון לאדם, הוא תיקון הכוונה, הוא בא רק בשבילך, לא כי אתה עשית לי איזה צער. הפוך, מתוך רחמים, אני רוצה לעזור לך, ליישר אותך, לא מכעס. זה בא במידת הדין, כן?
הקדוש ברוך הוא עצמותו, שלמות הטוב. אז הקדוש ברוך הוא כבר ברא רפואה לפני המכה. כבר יש רפואה, כי התכלית היא לא המכה. התכלית היא התכלית, התכלית היא הבנת המסר, התכלית היא התשובה, התכלית היא הקרבה אליו. אז ודאי שאני רוצה לתת את הרפואה. המכה היא אמצעי להביא אותך לתכלית. עכשיו גידל הקדוש ברוך הוא את המן, וינשאו וישמו את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים לאמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כי אומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם, ויגידו לאמן לראות היעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. אם הוא יהודי, הוא לא יכול להשתחוות לעבודה זרה. אז הם הלכו להגיד לאמן שהוא יהודי, לראות אם דבריו יעמדו, שהוא באמת לא ישתחווה. גם שואלים פה שהיה מותר לו, אפילו שהאמן עשה עצמו כעבודה זרה, היה מותר לו להשתחוות. לא, כרגע ניכנס לרובד ההלכתי, למה ואיך. אבל הוא לא השתחווה, כי הוא היה מזרע בנימין. בנימין לא השתחווה לעשו, עשו הוא אבי עמלק. עמלק יצא מצאצאיו, מאליפז, מבנו של עשו. והוא בא לתקן מרדכי את הקלקול שעשה שאול המלך, שהיה מזרע בנימין גם כן, שהוא נצטווה להחריד את עמלק, והוא השאיר את אגג, מלך העמלקים וכולי, כמו שקראנו בהפטרה לפני שבוע או שבועיים. לפני שבוע. ובגלל שהוא השאיר את אגג, אגג הספיק להמשיך להביא עוד תולדות לעולם, עד ששמואל שיסף אותו, אז מרדכי בא לתקן את זה. מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, ולא כל אחד יכול להתגרות. שואלים על מרדכי, מה אתה מתגרה בו? הוא היה כתוב שגם מדייקים מהפסוק שגם כשהוא היה עובר, יכול לעבור במקום אחר, הוא היה עובר דווקא נגדו, להרגיז אותו, להתגרות בו. וזה כתוב בגמרא במסכת ברכות, שאסור להתגרות ברשעים, אבל צדיקים שומרי תורה התגרו בם. ומישהו באמת בתכלית השלמות יכול להתגרות ברשעים, והוא יכול, כי יש לו את הכוח להכריע אותם. זה היה מרדכי. והיה רמן כי אין מרדכי קוראה ומשתחווה לו, וימלא המן חמה, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי יגידו לו את המרדכי, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש. המרדכי. בחודש הראשון הוא חודש ניסן, משנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור, הוא הגורל, ואיזה יום לקבוע את הגזרה הזאת, להרוג אותם. לפני המן, מיום ליום, מחודש לחודש, 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד, מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך. מפוזר ומפורד, כי הם היו נמצאים בכל אחד מהמדינות של ה-127 מדינות, אבל יש פה רמז עצום. ישנו עם אחד, מפוזר ומפורד. אין להם אחדות. מלאים מחלוקות, מלאים ויכוחים, מלאים בעיות. וזה אחת הסיבות שנענשנו. נכון שנענשנו גם על זה שהשתחוו לצלם נבוכדנצר, כמו שהגמרא דורשת, וגם נהנו מסעודתו של אותו רשע. אבל אם הם היו מאוחדים, זה יכל להגן עליהם. כמו שראינו, חבור עצבים אפרים אנחנו, שאפילו היו עובדים עבודה זרה באותו תקופה, הקדוש ברוך הוא אומר, הנח להם, הם מאוחדים. הקדוש ברוך הוא מאוד אוהב אחדות. זה היה גם חלק מהתיקון במצוות של פורים, לשלוח מנות, מתנות לאביונים, להרבות שמחה. להרבות, גם שמחה, אבל להרבות אחדות. להרבות את האהבה ואת האחדות. לא להיות מפוזר ומפורד. ודרך אגב, בפנימיות של המצווה הזאת של ואהבת לרעך כמוך, שהיא מצווה שהיא מאוד קשה לכאורה, איך אני יכול לאהוב כל אחד, הוא שונה ממני בהתנהגות, או שהוא עושה עוולה, או שהוא... העצה לקיים את המצווה הזאת תמונה בתוך הפסוק עצמו. ואהבת את אדוני, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. אם תדע שאני השם, תוכל לאהוב את השני. כי באמת, בכל יהודי ויהודי, הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו נמצא. כי הנשמה שלי, שלכם, של כל יהודי, היא חלק אלוקה ממעל. אז מי נמצא בתוכו מאחורי כל הלבושים האלה? הקדוש ברוך הוא, הנשמה שלו היא חלק מהקדוש ברוך הוא. אז אם אני בתור אדם שעובד את השם ואוהב את השם, אני חייב לראות את הטוב שבו, אני חייב לראות את הקשר שלו לקדוש ברוך הוא, אני חייב למצוא את הקדוש ברוך הוא שבתוכו. להתעלם מהעוולה, להתעלם מהרע, להתעלם מהנקודות הלא טובות. אז זה גם כן שוב, אחדות, להיות באחדות. כולנו נהיה באחדות יחד עם השם יתברך, כי השם יתברך נמצא בתוכנו ומאחד אותנו.
אז הוא אומר לו, ישנו עם אחד, דרך אגב, דרשו חזל, ישנו, ישנו מן המצוות. המגלה יכלה להשתמש בלשון אחרת, מה זה ישנו? ישנו, הם ישנים. ישנים, כשאדם ישן, צריך לעורר אותו. לכן כשאדם באמת, אתמול דיברנו על ההתבודדות, אנחנו נמצא את הזמן, עכשיו ערב פורים, אם ירצה השם יגיע הזמן, נדבר על זה בהרחבה, כמו שאמרתי, בלי נדר. כשיש לאדם את הזמן הזה, הוא מתיישב בדעתו ועושה חשבון נפש, אז הוא פותר מעצמו המון יסורים, המון, המון, המון. אם יש דין למטה, אין דין למעלה. הנה כבר הרב הגיע, אני מסיים, אני את הפסוק. ויאמר המלך, ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם, הם גם לא משלמים לחמאס. אם על המלך טוב יכתב לעבדם, ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה להביא אל גנזי המלך. אחשוורוש גם שנא את היהודים, הגמרא אומרת. הוא אפילו, תראו, הוא אפילו לא לקח כסף ממחשבו. המן אמר לו, אני אתן לך המון כסף על זה, על גנזי המלך. ויעשה המלך את הבעתו מעל ידו, והתנה אל המן בנמדת האגגית צורי היהודים, ואומר המלך להמן, הכסף נתון לך, לא צריך, והעם לעשות בו כתוב בעיניך. הם גם היו לו לרועץ. הוא ידע, הוא ידע. המן אמר לו, ככה מספר, מספר את הגמרא, תדע לך, דת שלהם כזאת משונה. אם יש זבוב במשקה היין שלהם, מוציאים את הזבוב שותים. אם אתה תיגע ביין שלהם, אתה מנסח להם את היין. הם לא ייגעו בזה. אתה משוקץ ביניהם. טוב, אני עוצר כאן את השיעור. מי שירצה בעזרת השם, ימשיך את המגילה, להתכונן לחג הקדוש, שיהיה פורים שמח לכולם. נזכה לגלות את ההסתרה, לגלות אותה שהקדוש ברוך הוא מנהל את החיים שלנו בפרטי פרטיות. אמן כן יהי רצון. בבקשה, כבוד הרב. אנחנו לא יכול לשים איזה מקום?